שלום. היי, שלום, אתה בבית? כן. אהלן, נעים מאוד, אני עדי. אילן. היי. חברת אילן הובלות קיימת למעלה מ-15 שנים. אנחנו מספקים שירותי הובלה למגזר העסקי והפרטי כאחד. העבודה מתבצעת על ידי צוות עובדים כחול לבן, מקצועי ומנוסה. אנו מתמחים במתן שירותי אחסנה, העתקת משרדים, מפעלים, הפצה ולוגיסטיקה. ללקוחותינו מובטח שירות אמין, מהיר ומקצועי, ביקור וייעוץ באתר הלקוח ללא כל התחייבות.